כן רציתי ליצור איזה אחת כזאת, זה גם לילית וגם חווה, זה גם, אתה יודע, הדבר הזה שכאילו, איפה אני, רוב הזמן שלי בפועל, כאילו, הזמן והמשחקי המאהבת האהובה, אתה יודע, מאהבת אישה, מי אימה, נועה, דיברנו על המפגש, כאילו, כביכול באיזשהו מקום נועה הפכה להיות המאהבת, כאילו אני הייתי נשוי לעבודה, לסטודיו, לעבודה שלי בסטודיו, והמפגשים עם נועה היו חפוזים ולוהטים, וכאילו, אז כאילו מה עדיף, או מה אתה, זה, לא, למרות, אתה יודע, ההיסטוריה אבל זה באמת, כאילו, באמת תלוי עם מי אתה מבלה את רוב זמנך, זה כאילו, הגעגוע מגיע מתוך, אתה יודע, איזה חסר מהאחר. גבוה, כל אחת לחוד וכל אחת ביחד, וכאילו, וגם את הציור הזה ביחד, בשביל שהוא באיזה מקומות מסוימים כן יתחבר, כי בגלל שיש שם המון, גם שינוי במבנה הפנים, וגם יש שם איזה משהו באמת בזה שזה, אתה רואה את זה מזוויות שונות, זה משתנה לך, כאילו, אתה יודע, הלחי, אם אתה מסתכל על זה מפה, אז הלחי מתקרבת, ואם אתה מסתכל מצד שמאל, אז בעצם המרחק בין העיניים גדל, ויש, כאילו, גם בכלל נוצר איזה מבנה קצת שונה. הירשוולד פרסם את זה ככה בפייסבוק שלו, זה נראה, אתה יודע, פתאום זה פתוח כזה, כמו איזה מניפה.